שלום רב לכם, כאן מקומי, מגזין האקטואליה המקומית של תאגיד השידור הישראלי, שאתם מוזמנים להאזין לו בפלטפורמות הדיגיטליות השונות של כאן. נועה אקסינר עורכת את המשדר הזה, רוני אבירם ותימור טל מפיקות, ינון סרוסי, אביגל פסור, עומר ולדמן, גם הם איתנו בצוות, ויניב כהן על הביצוע הטכני. הסיפורים שנעסוק בהם במחצית השעה הקרובה יגיעו בין היתר מדימונה, שדרות, גבעת שמואל ובאר שבע. הרבה סיפורים מקומיים, הרבה חדשות מקומיות. אנחנו יוצאים לדרך, אני חן ביאר, נאחל לכם האזנה טובה. ואנחנו פותחים כרגיל עם סבב החדשות שלנו, תחילה לדימונה, שם שוטר מואשם בעברת מידע מסווג לעבריין. איתנו אביגל פסור, כתב כאן מקומי. שלום אביגל. שלום, שלום. מה הפרטים? אז ככה, לפני כחודש וחצי נעצר דניס קורבקוב ממשטרת דימונה, משרת באחת היחידות המסווגות במחוז דרום, לאחר שהוא נחשב בעברת חומר מסווג לעבריינים מקומיים שנחקרים במרחב בחשד לעבירות של הלבנת הון ומע"מ. כלומר, מה, הוא השתמש ביכולת שלו לגשת לאינפורמציה, לנתונים, ופשוט העביר אותם למושאי החקירה? כן, כך על פי החשד הוא קיבל, ניצל את גישתו למקורות המידע והמודיעין של המשטרה, ובעצם העביר את המידע לאותם עבריינים בעבור סכומי כסף. שדניס קורבקוב נעצר, הוא הודה בחקירתו לגבי המיוחס לו, אך הוא טען שזה היה לאחר מסכת איומים ארוכה שנמשכה למעלה מחודש, על ידי אותו עבריין, כאשר באחד המקרים הוא מתאר שאפילו רכבו נחסם על ידי אותו עבריין או אחד מהאנשיו, וסכין הוצמדה לגרונו. כמו כן גם הוא טוען לאיומים על חיי משפחתו ועל חיי המקורבים לו, והוא טען שהוא עשה זאת אך ורק מתוך תחושת איום מאוד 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 חזקה. אביגל פסור, כתב כאן מקומי, תודה רבה. תודה לך. באחד מקיבוצי הנגב התגלתה מעילה, הגזבר ברח לחול ואיתו כמעט מיליון שקלים שנלקחו מהכספת המקומית. שלום לנחמן גלבוע, כתב ידיעות הקיבוץ. שלום. כיצד גילו חברי הקיבוץ על המקרה הזה? הגזבר היה צריך להופיע לפגישה עם איזשהו בעל מקצוע חיצוני, וזה היה בסוף שבוע שעבר, והתברר שהוא לא הגיע, ניסו לבדוק, אף אחד לא ידע לומר לאן הוא נעלם. אנשי הקיבוץ חשדו שאולי הוא יצא לחול, בדקו את זה וגילו שאכן הוא יצא לאחת הארצות באירופה, באופן מפתיע, ממש בלי לומר דבר לקיבוץ או לבני משפחה. שעדיין נמצאת כמובן בקיבוץ וחיה בקיבוץ, וגם היא לא כל כך הבינה לאן הוא נעלם. כן, כן. עכשיו, אחד הדברים שהגזבר ממונה עליהם הוא הכספת של הקיבוץ. כשבדקו את תחולת הכספת, גילו שהיא ריקה ממזומנים וחסרים בה מזומנים בסכום שמתקרב למיליון שקל. החשד, זה ממש השערה וחשד לא מבוסס כרגע, הוא נסיבתי. הגזבר נעלם, הכסף מהכספת שהוא מופקד עליה נעלם. אז התהייה הראשונית היא שיכול להיות שהם הלכו לאותו מקום, גם הגזבר וגם הכסף. אני מבין שדיברו עם הגזבר, הצליחו ליצור איתו קשר? כן, חברים בקיבוץ אומרים שהם הצליחו ליצור איתו קשר, שיחות. ומה הוא אומר שם? במהלך השיחות האלה? והוא הבטיח, הוא לא ענה ישירות על הדברים ככל שאני יודע, אבל הוא הבטיח שהוא מתכוון להגיע לארץ. ממש בקרוב, תוך יומיים, שלושה, בסוף השבוע הזה. והנושא הזה גם מטופל על ידי רשויות החוק, או שבינתיים זה טיפול פנים קיבוצי? הקיבוץ הגיש תלונה למשטרה, תחנת משטרה קרובה. דוברת המחוז הדרומי, סגן ניצב נאוה דהי, אישרה שהוגשה תלונה, ואמרה שהתלונה נמצאת בבדיקה. נחמן גלבוע, כתב ידיעות הקיבוץ, תודה רבה. תודה, יום טוב. ואנחנו עוברים לסדרות, שם מחאה של בעלי העסקים שלא מוכנים לשלם את אגרות השילוט שגובה העירייה, והם פתחו בצעדים יצירתיים מאוד. שלום לאלברט גבאי, עורך המקומון דין וחשבון וסדרות נט. שלום וברכה. אז מה עשו בעלי העסקים? תראה, כבר לפני שנתיים וחצי החליט ראש העיר הנכנס, אלון דודי, להחזיר את כל נושא אגרת השלטים. אז מה שמצחיק, שבהיותו ראש האופוזיציה שנה לפני, שאז בוסקילה היה ראש העיר, מי שהוביל את המאבק נגד אגרת השלטים היה אותו אלון דודי.
אבל מה שרואים מפה לא רואים משם. כן, זו תכונה של פוליטיקאים, אנחנו מכירים את זה. כן, ואז בעצם ידוע שסדרות מקבלת חיזוקים מהממשלה, בעקבות כל המצב שהיא נמצאת בו, בעלי העסקים פה מתקשים להתקיים. הנה באים מנחיתים עליהם גזירה כזו של אגרת השילוט, שמאות שקלים בחודש, בסופו של דבר בסוף שנה הם מגיעים ל-2,000, 3, יש כאלה ל-7,000 שקל, תלוי בכמות השילוט שיש שם. הייתה ישיבה ודיברו על זה בעירייה שהכסף הזה ילך לטובת העסקים, זה לא קרה, זה הוקפה במשך שנתיים, והנה זה חוזר עכשיו. ומה עושים? מה עושים בעלי עסקים? הם לא מוכנים לקבל את רוע הגזרה. אני אגיד לך מה הם עושים. כן. הם משחירים את השלט שלהם, הם מקסים אותו או משחירים. יש פה רעיון יצירתי של כל בעלי עסקים לעשות בת שחור, כאילו אבל על ההתנהלות בסיפור הזה, והם מתכוונים ללכת עם זה עד הסוף. גם העירייה מתכוונת ללכת עד הסוף? העירייה מנסה, אתה יודע, בתגובות שלה לרקח את זה. היא אומרת שהיא משקיעה בעסקים, קשובה אליהם, מתמרצת אותם והולכת לקראתם. אני לא רואה איפה. אם זאת העירייה מחויבת, הם טוענים על פי החוק לגבות את מס השילוט מבעלי העסקים הנמצאים בעיר. הם גם ממשיכים ואומרים, איננו מעוניינים לעשוק את העסקים, אלא להטיב עימם ולעודד אותם להישאר בעיר. לכן השירות אשר מקבלים בעלי העסקים מהעירייה נעשה על ידי שורת פעולות במטרה להשקיע בהם חזרה את כל הכספים שהם משלמים לעירייה. אוקיי, את זה אנחנו לא רואים. אלברט גבאי, דין וחשבון סדרונט, אנחנו נמשיך לעקוב, בינתיים השלטים מושחרים בסדרות. תודה רבה לך. תודה. עולים צפונה לקריית מוצקין, העיתונאי מוטי גילת, אחד מבחירי התחקירנים בישראל, מפרסם בטורו בעיתון ישראל היום, מזה מספר שבועות, חשיפות הנוגעות להתנהלות ראש עיריית קריית מוצקין חיים צורי, ואז, לכאורה ללא קשר, אבל בצירוף מקרים מעניין, נתקל מחלק העיתונים של ישראל היום בקריית מוצקין, בכל מיני בעיות לא צפויות. דורון גולן, כתב הד הקריות, יספר לנו עליהם. שלום דורון. שלום וברכה, כן. אז מה שלומו של מחלק העיתונים מול בניין העירייה? תראה, באמת מדובר בתקופה ארוכה שנמשכת כבר כמה וכמה שבועות שמוטי גילת מפרסם באופן עקבי כתבות תחקיר על ראש עיריית קריית מוצקין חיים צורי, כפי שציינת, אותם כתבות שמעלות חשדות לסדרי מנהג בלתי תקין ואפילו חשדות לפלילים. באופן מקרי, או כמו שגורמים פוליטיים בעירייה אומרים, אין דבר מקרי, יום שישי לפני שבועיים, בעוד מפיץ העיתונים מחנה את רכבו כמדי יום שישי, פורק את הרמת העיתונים, שלושה פקחים של עיריית קריית מוצקין מצוידים במצלמה, צילמו אותו, חונה על המדרכה, הוא ראה אותם, ניגש אליהם, אמר להם, רק שמתי את העיתונים, תנו לי לצאת מפה, ואני מוריד את האוטו, כבר היה מאוחר מדי, העירייה מבחינתה מסרה בתגובה שבעל המכונית עבר עבירה, בכך שהוא למעשה הכנה את רכבו על המדרכה. כלומר, אין כאן טענה שלא נעברה עבירה, אבל מחלק העיתונים אומר, יש כאן אכיפה בררנית, אולי בגלל הפרסומים בעיתון, מישהו מנסה קצת להתנגח בישראל היום דרך מחלק העיתונים, שלא ברור מדוע הוא אשם. בדיוק, בדיוק. והוא, אותו מחלק עיתונים, אותו מפיץ, גם קיבל קנס של 500 שקלים. ניסיתי לדבר עם עיתון ישראל היום, לקבל את תגובתם בעניין, מכיוון שמדובר למעשה בחברת הפצה חיצונית, ולא בעובדים ישירות של עיתון ישראל היום. ישראל היום סירבו להגיב בעניין הזה, סירבו להתייחס בכלל. אז תגיד, בוא באמת נייחד איזושהי מילה, דורון, לפרסומים עצמם, תקצר היריעה כאן מלפרט, ובאמת מעניין לקרוא את שורת החשיפות, איך מגיבים לזה בעיר? זה הפך להיות לשיחת היום, או שזה חולף ליד האנשים? תראה, ברמה הפוליטית זה בהחלט מהווה את שיחת היום, כולם, כל הפוליטיקאים, חברי מועצת העיר ובחירי העירייה, ממש ממתינים בימי שישי לראות מה מוטי גילת יפרסם בטורו השבועי. מבחינת האזרחים עצמם, הדבר הזה כמעט ולא מורגש בשטח, שאתה הולך ושואל אזרחים בקריית מוצקין מה הם חושבים על המתרחש, מה שמעניין אותם זה שפח ההשפעה מפונה מדי יום, שהרחובות נקיים ושיש פרחים. העניין עצמו באמת יותר ברמה הפוליטית, ובל נשכח שבעוד כשנתיים אנחנו מדברים על בחירות מקומיות, וכולם רוצים לראות האם חיים צורי ימשיך את דרכו. דורון גולן, כתב את הקריות, תודה. תודה לך. אתם בוודאי זוכרים, לפחות אלו מכם שעוקבים בדריכות אחר תוכניתנו, שדיברנו כאן על הפרויקט הגרנדיוזי, הקמת חוף ים מלאכותי בעיר מודיעין, אז יש לנו עדכון בנושא הזה. שלום לדנה יופי, עורכת גל הגפן, מודיעין והסביבה. שלום.
שלום רב. חוף מלאכותי כבר לא יהיה, אה? חוף מלאכותי לא יהיה, אבל יש אלטרנטיבה אחרת. והיא? פארק מים. שמה הוא פארק כולל? פארק מים גדול. הפארק מים הזה יכלול בריכה. הוא יכלול חדר כושר. בריכת גלים המדמה חוף ים. בריכת פעוטות. לומר משהו שהוא יותר ככה סטנדרטי במסגרת הפארקים שאנחנו מכירים. למה ירדו מחוף הים, שזו הייתה באמת איזושהי תוכנית שראש העיר שם עליה, היטיל עליה את יעבו? בגלל שלפי הישיבת מועצה האחרונה, ששם הוא נתן בעד ונגד חוף הים ובעד ונגד הפארק המים, הטענה הגדולה הייתה שחוף הים יכול להיות פתוח רק בחודשי הקיץ. ואילו הפארק מים יכול להיות פתוח כל השנה. ובמודיעין אין יותר מדי, יש בריכה עירונית אחת. כן, כך שהביקורת בסופו של דבר עשתה את שלה, וגם התוכנית השתנתה. תושבי מודיעין ימשיכו וייסעו כנראה לחוף הים הקרוב בפלמחים. אנחנו מודים לך מאוד, דנה יופי. תודה, ביי. כאשר יוצר צו איסור הפרסום שלא מאפשר לפרסם את שמו של אותו מנהל בית ספר בצפון הארץ שנעצר בחשד לביצוע מעשה מגונה בילד בן 12, כאשר הצו הזה יוסר, אין ספק שתתעורר סערה באזור הצפון, היות ומדובר באיש חינוך מאוד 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 מוערך, אבל כעת הוא חשוד בביצוע מעשה מגונה. איתנו שירה, שהיא פעילה חברתית באזור הצפון וגם אם לתלמיד שהתחנך אצל המנהל החשוד. שלום לך. שלום וברכה. שאת שומעת על החשדות הללו, כיצד את מגיבה? מבחינתי, מצד אחד זה הזוע מאוד מאוד גדול. בכל זאת מנהל עטור פרסים, וכמו שאמרת, מאוד מוערך ואהוב על ידי התלמידים והמורים והצוות בכלל. גם ההורים. מצד שני, אנחנו כבר יודעים שזה לא פוגש אותנו פעם ראשונה, שדווקא האנשים שעליהם אנחנו הכי סומכים, שדווקא על האנשים שאנחנו שולחים אליהם את הילדים שלנו בעיניים עצמות, דווקא הם אלה שבוקדים בנו ובאמון שלנו ופוגעים בילדים שלנו שוב ושוב. ספרי לנו קצת, אנחנו כמובן עדיין במסגרת מגבלות של צו איסור פרסום, לא יכולים להזכיר את שמו של אותו מנהל חשוד וגם לא את שם בית הספר שאותו מנהל. ספרי לנו קצת אבל בכל זאת על ההיכרות שלך איתו, איזה איש חינוך פגשת? אז בהסתכלות ראשונה באמת מנהל, באמת איש דגול, איש חינוך אמיתי. אבל איפשהו, לצערי, כבר לפני 3 שנים, הבן שלי כל הזמן היה אומר, אמא הוא מפחיד, אמא הוא מפחיד, וכששאלתי למה הוא אמר לי, אני לא יודע, אבל משהו בו לא נכון. ובתור אמא, כשתלמיד אומר על מנהל משהו בו לא נכון, ושם את זה בפרופורציות של אולי הוא לא, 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 לא מסתדרים טוב, אולי הם לא... יש איזה שהם קשרים וכימיות בין איש חינוך לתלמיד שלפעמים לא קורים. ולאט לאט הבן שלי יכול היה לשים את האצבע ולהגיד משהו בו נשמע ונראה לא טוב בהקשר לתלמידים. ממש ככה הוא אמר. ממש ככה, והוא היה תלמיד בכיתה ט', וכששמענו אתמול את החשדות, ככה שיש מנהל בית הספר, שנינו הסתכלנו אחד על השני ומיד אמרנו את שמו, והיה ברור לנו שאנחנו יודעים מי זה, והיה ברור לנו שאנחנו יודעים בוודאות שזה הוא ולא אף אחד אחר. ולצערי הדברים האלה תופסים אותנו לא מוכנים כל פעם מחדש. זה מדהים מה שאת אומרת. כלומר, ברגע שהבנת שיש מנהל חשוד, עוד לפני שידעת שזה המנהל שבאמת חינך את בנך, את הייתה לך תחושה שזה האיש בגלל השיחות שהיו לך ולבנך בעבר. מיד. גם הבן שלי מיד אמר, שנינו הסתכלנו אחד על השני ואמרנו את שמו ביחד. ולאחר מכן רק הבנתם שזהו אכן האיש החשוד, כן, שזה אכן כן. התחושות היו נכונות. אחר כך כבר ידענו שזהו, וככה אספתי את הילדים שלי לשיחה, יש לי ילדים קטנים בבית, בנות ובנים, אנחנו 4 ילדים יש פה, ופשוט ישבנו ודיברנו על זה, כי לילדים תמיד נדמה שהאיש שתוקף הוא איזה גרגמל כזה, איזה מחשף רע, ולא, חשוב שילדים ידעו שזה כל אחד, כל הזמן, ולהיות באמת ערניים לאיך דברים נאמרים ומתי הם נאמרים, וזה שיש עדיין הורים שחושבים שכשהמנהל אומר משהו, אז קדוש, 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 אני חושבת שהדברים האלה, שהמקרה הזה, כמו מקרים קודמים אחרים,
שקורים וקרו בצפון. צריכים כבר להעיר אותם ולהבין שכולנו בני אדם, וזה לא שאנחנו צריכים עכשיו להסתובב ככה עם חשדות כלפי כולם, אבל כן לשמור על הילדים שלנו מפני כולם. כי פעם אתה שומע שזה מנהל, ופעם זה רב, ופעם זה סבא, ופעם זה אבא, וכבר אין ערבויות על שום דבר ולאף אחד, ובכל בית, ובכל מגזר, ובכל מגדר, זה פשוט שם, וזה צורם, וזה כואב, וזה מזעזע כל פעם מחדש, ברמות שרק כאימא אפשר ככה להזדעק ולנסות להפוך את העולם על זה. כלומר, המסר שיצאת איתו, להיות תמיד עם איזושהי חשדנות מסוימת, שגם הדבר הזה יישב איפשהו בראש? כשהבת שלי מספרת לי, כשאנחנו אתמול דיברנו על זה, הבת שלי בת 9.5 כמעט, אמרה, את יודעת, כששאלתי את המורה שאלה בתורה, הידיים שלי היו מונחות על השולחן, ובמקום לענות לי הוא אמר לי, איזה לק יפה יש לך. אז לכאורה זה נשמע תמים ושום דבר, אבל כשילדה יודעת להבחין שהוא לא ענה לה על השאלה, אלא אמר לה, הלק שלך יפה, ושיש בזה משהו לא נכון, אני חושבת שאני את תפקידי כאימא עושה, ואני אשמח אם הילדים שלי יהיו ערניים ככה, ברמות האלה, כל הזמן, בכל מקום. גם מול האנשים בעלי הסמכות הגדולה ביותר מולם. יצא לך אגב לדבר עם הורים נוספים שמכירים את אותו מנהל, לשמוע מה הם חושבים? כן, השם שלו רץ, זה שיש צו איסור פרסום... תושבי האזור כמובן יודעים, אנחנו בעידן של רשתות חברתיות. תושבי האזור מדברים על זה, תושבי האזור מזועזעים, עכשיו כל אחד חושב, רגע, אבל מה עם הבן שלי? מה היה עם הבן שלי? אולי הבן שלי? כולם ככה מנסים עכשיו לבדוק עם עצמם ועם הילדים שלהם עד כמה שהם מסוגלים לבדוק דברים כאלה, האם זה גם קרה אצלם, והם לא יודעים על זה. כי זה שהאבא תפס אותו על חם, כשהוא תפס אותו על חם... אני ככה אזכיר שוב בקצרה למי שלא מכיר את פרטי הפרשה, אותו מנהל נתפס אצל נער בן 12 באחד מישובי הצפון בביתו, נער שלא היה תלמיד באותו בית ספר, אבל משום מה המנהל נתפס בביתו, ושאבא הגיע הביתה וראה את המנהל, הוא לא ידע בדיוק להסביר מה מעשיו באותו שם. הבית. כן, ואז התברר שהם כבר מתכתבים המון זמן, והוא פשוט הגיע. כן, זאת טענה אגב שעורך הדין מכחיש, אני רק עורך דינו של המנהל מכחיש. עורכי הדין של כל האנשים והמטרידים למיניהם מכחישים, גם הם בעצמם מכחישים, ברור, אני לא מצפה מאף אנס לעמוד ולהגיד בבית המשפט או בחקירת המשטרה הראשונית אפילו, אני אשם. כולם אומרים שהם לא, עד שתופסים אותם. לצערי הרב, הדברים האלה באמת נורא קשה לתפוס אותם באמיתות שלהם, כי במקרה הזה הוא נתפס על חם, ולא הייתה לו סיבה להיות שם. אבל... לא יודעת, זה קורה כל כך הרבה, בכל כך הרבה מקומות, ואני בטוחה שהילד הזה... לשמחתו הוא הראשון שתפס אותו, אבל אני בטוחה שהיו עוד הרבה קודם. אני בטוחה כי בן אדם לא מחליט בגיל 50 שהוא פדופיל. זה מתחיל מאז ומתמיד. ברגע שהוא מגלה את המיניות שלו, יש לו את זה שם. לא סתם יש נערים בני 14 ו-15 שכבר יושבים במוסדות לנוער בסיכון ובנוער עבריין על זה שהם יטרידו ילדים בני 5. זה שם, זה קיים בתוכם, הם צריכים ללמוד לשלוט בזה בדרך כזאת או אחרת, ואיכשהו לצערי מסתבר שהם מוצאים את העבודות הכי טובות והכי נוחות לבצע את המעשים האלה. כל פעם שנתפס מישהו, כלומר, מה את אומרת לי כאן, שהיותו מנהל לדעתך יכולה להיות חלק בחירת נושא שתאפשר לו, באמת בחירת מקצוע שתאפשר לו גישה לילדים? מלכתחילה? לגמרי. אני לא יודעת עד כמה זה מודע אפילו, אבל אם תסתכל אחורה, תראה שרוב הפדופילים עובדים כמנהלים, כמורים, כרבנים, כנהגי הסעות לילדים, כאבי בית בבתי ספר, איפשהו בקרבת ילדים בפנימיות, איפשהו בקרבת ילדים, כך שהמעשים לא יהיו, ככה, לא יתפסו אותם על חם, כי הוא פתאום תפס ילד ברחוב ועשה את זה. אלא יש לו איזושהי היכרות עם הילד, וזה ככה נותן לו מקום ולגיטימציה. וזה רק צריך לשים אותנו ההורים, ובכלל את כולנו, באיזשהו מקום בודק כל הזמן. כן. אנחנו נעצור כאן, ובוודאי עוד נשוחח כאשר הפרשה הזאת תתפתח, והפרטים
יראו אור, שירה, פעילה חברתית בצפון, אם לתלמיד שהתחנך אצל המנהל החשוד. תודה רבה לך. בשורות טובות. אמן. שלום. אנחנו אומרים שלום לראש עיריית גבעת שמואל, יוסי ברודני. שלום חן. ואתה זכית בכבוד המפוקפק להיות זה שרימון הלם נזרק לעבר ביתו. אכן, לא יודע מה זה כבוד מפוקפק, לא אני עשיתי את זה כמובן. לא היית בבית באותה שעה, אבל בני המשפחה דווקא היו. אמת, נכון. אשתי, אחיינים שלי, אבי, היו בבית. ואיך אתה למעשה מקבל אינפורמציה לסיפור, טלפון מהאישה? מבוהל אני מניח? מבוהלת? אשתי התקשרה אליי, טיפה מבוהלת, כן, לגבי זה שנזרק משהו הביתה, שחושבת שזה רימון, ואני מיד הודעתי למשטרה ונסעתי הביתה, במהירות האפשרית. ומה אתה חושב ברגעים האלה בהם אתה דוהר חזרה הביתה? קודם כל ידעתי שכולם שלום להם ושכולם בסדר ושאין נפגעים, ופשוט נסעתי כמה שיותר מהר, א', כדי להיות עם המשפחה וכדי לראות מה, לראות מה קורה. ואתה שואל את עצמך ישר מי היה יכול לעשות לי דבר כזה? ומה הוא לא, רצה? לא, אני ממש לא, ממש לא מתעסק עם זה. אני חושב שכמו שאמרתי, אנחנו פועלים פה בשביל הציבור ולמען הציבור. גבעת שמואל עיר שמתפתחת מאוד בשנים האחרונות, עומדת באמת בשדרה הראשונה עם כל הערים המובילות, ואנחנו ממשיכים בזה. אני לא עוסק במי ש... לא, אבל בכל זאת תרשה לי שאני קצת ככה מפקפק, כן. בדברים שאתה אומר כאן. אתה ראש עירייה, באת לעבוד לטובת הציבור, כן. לעשות דברים טובים, כן. פתאום רימון אלם לעבר הבית, האישה, כן. אבא, הילדים, כולם שם, זה בוודאי, כן. משהו שמערער אותך. ממש לא. אני יכול להגיד לך, ואתה יכול לבוא ולראות את כל הפידבקים שקיבלתי מכל האנשים ומכל הציבור, פידבקים חזקים מאוד וטובים מאוד. כולם יודעים מה עשו פה ומה נעשה פה בשנים האחרונות. אנחנו לא מתפשרים על איכות החיים, וחלק מאיכות החיים זה שמירה על החוק והסדר. ומשם אנחנו פועלים. אנחנו לא פועלים נגד לא מנדאו ולא מישהו כזה או אחר. אנחנו פועלים כדי שהעיר תהיה מסודרת וטובה. זה בדיוק כמו שיהיה חינוך טוב, ובדיוק כמו שיהיה ניקיון טוב, ובדיוק כמו שיהיה גינון טוב, ובדיוק כמו שתהיה רווחה טובה. אנחנו פועלים, זה חלק מהסדר הציבורי. עכשיו, יש כאלה אנשים שהסדר הציבורי כנראה, או גורמים שהסדר הציבורי לא מתאים להם, וחבל שהם בוחרים בשיטות שהם שיטות שכבר לפחות חשבנו שנעלמו מן העולם. ספר לי קצת על ההיכרות שלך עם החשוד במעורבות במעשה הזה, הרב שאול אלקרית. אני לא יודע, אני לא מתייחס לחשודים כאלה ואחרים, זה לא מענייני, זה המשטרה עושה, המשטרה חוקרת, אני לא מתייחס לאף גורם. אתה העברת להם את שמו? כאדם שאיתו אתה מסוכסך, או כאדם שהיה יכול להיות מעורב בדבר כזה? אני לא מתייחס לדברים שנמצאים תחת חקירה. אבל בכל זאת היו חיכוכים בינך לבין הרב שאול אלקריב? לא, אני שוב פה אומר, אני מעדיף שלא להתייחס לדברים האלה, הדברים האלה נמצאים תחת חקירה והם באחריות המשטרה. לא, אבל מעבר לחקירה, האם נכון שבעצם בגלל שפינית הסוכה שבה הוא נהג לקבל מזה שנים, אנשים שהגיעו, שהוא יברך אותם, מאמינים, כל אחד יגדיר את זה איך שהוא רוצה, האם נכון שנוצר איזשהו חיכוך ונוצרו חילוקי דעות, כראש עיר עכשיו אני שואל, לא? אז אני אומר שוב פעם, כמו שאמרתי, אני לא מתייחס לגורם כזה או אחר, כתוצאה מהעבודה שלנו, אנחנו עוסקים פה גם בפינויים כאלה ואחרים ובדברים כאלה ואחרים, אין לי מושג, זאת אומרת, על כיווני החקירה של המשטרה, אבל סביר להניח שזה בא מגורמים שחלק מההחלטות המוניציפליות העירוניות לא התאימו להם. היו לפני כן איומים, או שזה הגיע ממש כרעם ביום בעיר? אני גם לזה, אתה מבין שאני כבר אומר לך שאני לא מתייחס, מכיוון שהדברים נמצאים תחת חקירת משטרה. אבל אתה יודע, נדמה לי שתושבי גבעת שמואל רוצים לשמוע על מה שמתרחש בעיר שלהם, ואתה יכול קצת לפרט גם מבלי לפגוע בחקירת המשטרה. אני יכול להגיד לך שתושבי העיר שומעים ויודעים על מה מתרחש בעירם, גם מאיך שאנחנו מעבירים את המסרים, וגם מזה שאני חי פה בעיר ומכיר את האנשים באופן אישי ומסתובב, והם יודעים הכל, ואת הפרטים והאינפורמציה החשובים הם מקבלים. יש דברים שבאופן טבעי, זה, תאמין לי שחיי ראש עיר הם מלאים בהרבה מאוד עשייה ובהרבה מאוד דברים טובים, ואני מעדיף תמיד שהתושבים ידעו את הדברים הטובים שמתקדמים, את הדברים שזה, על הבעיות אנחנו נסים להתגבר. את הדברים הרעים אתה אומר עדיף להסתיר אולי. להסתיר אני לא מסתיר שום דבר. לא, אני צוחק כמובן. אנחנו לא מסתירים כלום. אני רוצה לשאול אותך, אני לא בטוח שכולם מכירים, אבל יש איזשהו תהליך מאוד מעניין שמתרחש בגבעת שמואל, אתה אדם מאמין חובש כיפה, נכון? אמת. ובכל זאת אתה סופג לא מעט ביקורת דווקא מהציבור שלך, אולי אפילו מהציבור ששלח אותך לכס ראש העירייה, מכיוון שאתה נוקט במדיניות שהיא ליברלית יחסית ביחס לאירועים בשבת למשל.
באמת, אני באמת אדם דתי ואדם מאמין ומחנך את ילדיי בדרך הזאת, אבל אנחנו עם אחד וצריכים לחיות אחד ליד השני, ואני ראש עיר של כולם ללא יוצא מן הכלל, אמרתי את זה כבר לפני כ-10 שנים שנבחרתי, וגבעת שמואל היא עיר פלורליסטית של חילונים ודתיים שחיים ביחד בשיתוף פעולה מדהים, ואני חושב שאנחנו צריכים לתת את העונג שבת לכל אחד, החילוני יש לו את העונג שבת שלו, לדתי יש את העונג שבת שלו, ואני מאוד גאה בדרך הזאת, ככה חונכתי בבית, ככה גדלתי וככה אני אמשיך להאמין. והיה רגע שבו חששת שהשיח הפוליטי בעיר, שהוויכוח על צביונה של העיר עלול להגיע לאלימות? חס ושלום, אנחנו, אני חושב שיש פה, מי שמכיר את גבעת שמואל יודע שהחוזק הכי חזק שלה זה איכות האנשים שבה, ויכוחים זה דבר לגיטימי, להשמיע דעות זה דבר לגיטימי מאוד, חילוקי דעות זה גם דברים שקיימים, אבל בסופו של דבר אני חושב שהכל נפטר בהרמוניה ובצורה טובה. נכון, יש חילוקי דעות, לפעמים יש כעסים כאלה ואחרים, אבל בטח שלא יגיעו לאלימות. לא היו, לא יהיה, ומה? לא, זה שהיה, זה אנחנו, אתה חווית את זה על בשרך, אבל אנחנו מקווים שלא יהיה יותר. אבל חס ושלום לא כתוצאה מהדברים האלה, בוא, שלא נטה זה. אין לזה קשר בכלל? שום קשר לחלוטין, וזה אני אומר בוודאות, ב-idea. מניין אתה כל כך בטוח בנתון הזה? זה בכלל לא, אתה תשמע, השיח הזה מתבצע כבר הרבה מאוד שנים כל דבר, ואין שום סיבה שעכשיו יהיה משהו שונה. הוא היה לפני שנה, הוא היה לפני שנתיים, הוא היה לפני 8, אין שום דבר. לא קורה כזה דבר, זה קורה כתוצאה מאירועים כאלה ואחרים, לא היה שום דבר, אין שום קשר, זה אני בטוח בוודאות. רק כדרך אגב, אני מזמין את כל מי שרוצה לבוא ולחוות ולראות פה את חיי היום, את העשייה, את התרבות שיש כאן, את השבתות תרבות, את התפילות בבתי כנסת, הכל עובד ביחד בשיתוף פעולה והרמוניה מלאה. טוב, אנחנו נקבל את ההזמנה בחיוך גדול. יש לך, לפני שניפרד, כרגע הבטחה, שמירה? יש, אנחנו פועלים לפי הוראות המשטרה, וכרגע יש הבטחה מסוימת, כן. וזה גם עוד משהו שצריך להתרגל אליו בחיי היום-יום, שבוודאי אתה לא היית רגיל אליו. בהחלט דבר שהייתי מעדיף להיות בלעדיו. אומר את זה בצורה הכי ברורה שיכולה להיות. וברמה האישית, יש רגע שבו אחד מילדיך למשל מגיע ושואל אותך, אבא, בשביל מה זה? כן, בהחלט. ואיך מתמודדים עם זה? מתמודדים, מסבירים להם, אומרים להם שאנחנו פועלים פה מתוך צורך ציבורי ופועלים פה למען הכלל ולמען אנשים, ונכון, יש רגעים, לא רק רגעים כאלה, אני אומר לך עוד פעם, להיות משרתי ציבור, הדבר הוא אף פעם לא קל, אבל אני דווקא יוצא מחוזק. זהו, אתה מקבל את זה ככה בשוויון נפש, אני מתרשם. כי תראה, אני רוצה להגיד לך שאני לא מתעסק עם זה, תשמע, אני באמת יושב פה כדי לנסות ולעזור לכמה שיותר אנשים ולעשות כמה שיותר דברים טובים. באופן טבעי, כל החלטה שלא תהיה, וזה מההחלטה הכי פשוטה עד ההחלטות הקשות, אתה לא יכול לרצות את כולם. אבל בגדול, אנחנו באמת מנסים לעשות פה דברים טובים, ותשמע, אני שוב פעם אומר לך, חן, כמה זמן לא יצא לך על זה, תבוא לבקר בגבעת שמואל, תראה את ההתפתחות שלה בתשע שנים האחרונות, ובהחלט אני רואה בזה כאירוע חריג, אבל אני נותן לאירוע חריג להפריע לעשייה היומיומית ולכל מה שנעשה פה במשך כל השנה והשנים. יוסי ברודן, ראש עיריית גבעת שמואל, תודה רבה שנדבר בנסיבות מסמכות. תודה, כל טוב ורק בשמחות. העוד שמבשר את פינת הרכילות, נועה אקסינר, עורכת המשדר, שלום. שלום חן, איפה טוב. איפה מרחלים היום? אז ביצה, פינת הרכילות של כאן מקומי, אנחנו נתחיל ברמת השרון עם יותם הראל מכל ברמה העיתון. שלום לך. שלום, שלום. אז מה קורה באזור שלך? וואלה, יודע לספר לכם שאיש הרדיו, שמעון פרנס, כיכב השבוע במסעדה מקומית בעיר הקטנה שלנו, עם המופע שלו מיפו עד פיראוס. וואו, סיפרו לי שזה מופע ממש יפה. וואו, אני יכול להגיד לך שהוא זכה להמון סרגון ומציאות כפיים מהקהל הרמת השרוני, שהיה במקום, כאילו ממש סרגנו לו, ממש. מדהים. ויש לנו כוכב עולה חדש בטקוונדו בעיר, זיו אשר בן התשע. הבחור הצעיר הזה זכה במקום השלישי המכובד מבין 350 ספורטאים. יפה. שהתקפו באליפות הליצור הפתוחה בראש העין. כשזיו, שמתאמן בעיר, הפגין רמה גבוהה ונחישות והביא הרבה כבוד וגאווה למועדון שלו בעיר. שפו, מגיע לו כל הכבוד. כל הכבוד. ועוד דבר קטן שאני יכול לספר לכם, שהבן הבכור של חברת המועצה וסגנית ראש העיר, דוברת וייזר, ואנחנו מדברים על יונתן וייזר, חגג בסוף שבוע האחרון הן בר מצווה והן יום הולדת 13. וזה אומר הרבה סלבריטאים מקומיים מגיעים לבר מצווה הזו. לגמרי, והברכה המרגשת שכתבה לו אמא,
דוברת בפייסבוק ריגשה אותנו עד מאות, מישהו רוצה שפשוט יציץ. וזה מה שיש לנו להתקין אתכם בקטנה מרמת השרון. מעולה, יותם הראל, קול ברמה, תודה רבה לך. השבוע הבא היו ציטוטים נבחרים מהברכה. אנחנו רוצים את זה ממורכר. לא רציתי להעריך לכם, אז אני קצת התאפק. תלכו לחפש. נעשה את זה. תודה. תודה רבה, יותם. ואנחנו עוברים לגליל והעמקים. דיוויד עזרן מרדיו כל רגע, שלום לך. כן, חברים, יכול מאוד להיות שאחרי השיחה שלי איתכם לא יהיה כבר צורך בציון כלי התקשורת ממנו אני בא, כי כנראה והמנכ״ל הולך לפטר אותי. עד כדי כך. אנחנו מתחילים ברכילות על המנכ״ל? כן, חיים מכת, צפוני אחד, במפגש פסגה עם צפוני אחר בשם נדב אבוקסיס, במקור נזכיר חצור הגלילית, הם נפגשים במסגרת מסיבת חנוכה גדולה כאן בצפון. עכשיו, כיאל עם מסיבת חנוכה, נועה, סופגניות, ריקודים, עניינים, אווירה טובה בסך הכל, אבל בלי שאף אחד ישמע, מהצד של השניים יצא קיטור, זאת אומרת, במסגרת שיחת מסדרון כזאת, הם דיברו שם על מצבה של המדינה בכלל, והטלוויזיה בפרט, ואם אני נגיד עכשיו תייר שנקלע לשיחה הזאת, אני בטוח שהחיים פה די קשה. למרות שבינינו החיים פה טוטים, כן? אין ספק, אתה יכול להגיד לנו איזה ציטוט קטן, משהו שנאמר שם? לא, עד כאן, אני עדיין רוצה לשמור לעצמי סיכוי להישאר בכלי התקשורת אותו אני מייצא כאן. בוא תספר לי נתנאל פורטל. נתנאל פורטל הוא כוכב טבריאני, הוא חולם להיות יום אחד משה פרץ, לא מצליח לו עד עכשיו כל כך. בכוכב הבא קצת לא הלך לו. דווקא בכוכב הבא, כן, לא הצליח לו בכוכב נולד. גם אייל גולן לא קרא לו, אלה היו שתי הנפילות. בכוכב הבא הוא אמר, רגע, אני כנראה אולי לא מספיק טוב לבד, אז בוא גם נצרף עוד שניים למשוואה הזאת, ואז הוא פתח את להקת תלאטה, אוקיי? הוא לקח עוד שני גברים כאלה, חסונים יפים, מסוכנים. שם מקורי. כן, תלאטה, שלושה גברים, שלב האודישנים של הכוכב הבא, אותו הם צלחו בהצלחה, אנחנו מכריזים כאן בקונקרטור. וזה יש לנו ייצוג טבריאני. אם זה לא יצליח, יש עוד קרמה ריאליטי, הוא יוכל גם לעבור שם. אחד אחד עד שבסוף, בסוף זה יפגע. ויש עוד קשר צפוני אגב, להקת הבנים המזרחית הראשונה הזאת שרה שם באודישן את שיקורים מאהבה של עדן בן זקן. אותי קשה לשכנע, כי אני קצת חושב על הקהל האירופאי, איך הוא אמור לקבל דבר כזה על הבמה, כנראה והקהל האירופאי לא יקבל את זה. איך שהוא עובד לנו אבל טוב עם הטייפקאסט הזה. מה עוד קורה בזאת שלנו? אתה יודע, דרך אגב, שכשדיברנו לפני כן, אמרת לי שאגם רוטברג היא מהצפון, במקור. גירת צבי, בוודאי. זה היה לי רגע מכונן. בטח. לכן עושה לי עם הידי כזה, מה, איך לא ידעת? רמת צבי, אגב, מתקנים אותי פה. מה אמרתי, גירת צבי? כן. לא, גירת צבי זה הנקניקיות. זה בדיוק. כן, רמת צבי זה קל ידינו. עכשיו, היא חזרה אלינו, הרי זהו, היא שוב נפרדה מבין הזוג שלה, היא חזרה אלינו, אני הייתי בטוח שהפעם החברות לא יקבלו אותה, אבל מסתבר שהחברות מהילדות מקבלות אותה ועוד איך בחזרה, בחיבוק אפילו, לוקחות אותה יד ביד למסעדת קימל בגלבוע עם השף שאול בן אדרת, כי אוכל תמיד מנחם, נועה, אין מה לעשות. אני לא אתכחש כאן, דיוויד עזרן, רדיו כל רגע. תודה רבה לך, ואנחנו עושים קפיצה לביצה האשקלונית, משם רינה זוויתה מהעיתון אובייקטיבי, שלום לך. היי, מה נשמע? בסדר, בואי תספרי לנו מה קורה אצלכם. אז ככה, האמת שהשבוע רוז'ה חטב, שהוא הסלב המקומי, הזמין לארוחת צהריים ולמסיבת יום הולדת את יובל נעים, המאמן של הפועל אשקלון. הנה הוא התעורר, יופי חן. מדברים קצת על ספורט. רגע שמדברים על ספורט, חן מתעורר. אז רוז'ה שלנו עם הלב הענקי, אז הוא הפתיע אותו בארוחת דגים וכמובן בעוגה. אני הייתי ממליצה שכולנו נשלח לו את התאריכי יום הולדת שלנו ו... כדי שגם אנחנו נוכל ללכת ולהתפנק. וואי, אשקלון נשמעת רצינית בפינה הזאת. מה עוד קורה באזור שלך? קיבלנו גם מצצה לערב התאחדות של קבלנים באולם אגמים כאן, ומי שהיה שם הוא לא אחר מאשר נדב אבוקסיס. אופה, הנה הוא חוזר כבר, כן. שעשה להם שם אחלה ערב, מצחיק בטוח היה שם, כי אותי לא הזמינו. רק נתנו לי להציץ, להזמין לא הזמינו. אנחנו צריכים לציין פה בכוכבית, שרינה רוצה להיות מוזמנת לערבים כאלה, מה זה צריך להיות? אני רוצה להיות מוזמנת לכל הערבים שמגיעים אליי למדור, אני רוצה להיות מוזמנת אליהם. חבר'ה, לא לעניין, רינה צריכה להיות שם, תודה רבה לך. בכיף, בכיף. חן, חזרה אליך. תודה רבה.
אז אנחנו חותמים תוכנית נוספת של כאן מקומי, מגזין האקטואליה המקומית של תאגיד השידור הישראלי. נגיד תודה רבה לנועה אקסינר שערכה את המשדר הזה, לרוני אבירם ותימור טל בהפקה, לינון סרוסי, אביגל פסור ועומר ולדמן הצוות שלנו, גם ליניב כהן על הביצוע הטכני. נזכיר, אתם מוזמנים לחפש אותנו וגם לשתף את התוכניות שלנו בפלטפורמות הדיגיטליות השונות של כאן תאגיד השידור הישראלי. עד הפעם הבאה, אני חן ביאר, נפרד מכם, ביי ביי.